אנחנו בשביתה. סגרנו את השאר. עד שיקשיבו לנו. עד שיקימו בעד שייצג אותנו. מה זאת אומרת שביתה? מה, יורידו לך ימי עבודה על השביתה הזאת? אני אומר לך, פתחנו בשביתה. את חושבת אכפת לי מכמה ימים? אה, לא אכפת לך? מה את רוצה ממני? מה זה האוטו הזה? מי הביא אותך? מירה חדד, מנהלת מחוז בהסתדרות. היא דואגת שהשביתה תהיה חוקית, שיהיה לנו גיבוי. היא הכניסה לך את השביתה הזאת לראש? לא. הלכתי אליה לייעוץ. ייעוץ על מה? על החרא שאנחנו אוכלים. ומה היא יעצה לך? נחתים אנשים, להקים ועד. יש חוקים במדינה הזאת. אז בשבילה כל השביתה הזאת? מה בשבילה? איזה בשבילה? פיתרו את פורטל. אז כן, תפסו אותו, שם את הראש 10 דקות. גם הוא בלילה מעייפות. בנדה בכבודו בעצמו, הבן זונה הזה. נראה לך שאני אתעלם לפטר אותו כי הוא נרדם? כמה זמן אתה מארגן את המהפכה הזאת? 2 חודשים ככה. ולא אמרת לי כלום? לא קשור לפה. קשור למפעל. הולך להתקלח. מה זה לא קשור לפה? לא קשור לעתיד שלנו? לא קשור לבטן הענקית הזאת? לא, לא קשור. מה, לא קשור? ואם מפטרים אותך מחר, זה גם לא קשור? תמי, תעשי לי טובה. באתי להתקלח, לשים את הראש לכמה שעות, לאכול משהו. אחד לחזור, שרתי את פורטה לבד עם החבר'ה. ככה? לא מבינה מה אני מדבר איתך, אה? לא, אני לא מבינה. תסביר לי שאני אבין. באמא שלך, אולי במקום לחפור לי במוח, תעשי משהו לאכול. מה את אומרת? בטח, מה שתגיד. טוב, תעשי טובה. לא רוצה לאכול. אני מתקלח בשביל. אתה לא רואה מה שאני רואה, אלברט? מה את רואה? צרות, זה מה שאני רואה. תודה רבה. באמת הייתי צריך לשמור את זה ממך. תזכור מה שאמרתי.